שלום ילדים, שבו נא מסביבי ונתחיל בשעת סיפור של השבק. אתם יודעים, בחיים כלום אינו בטוח, האדם הוא רק אבק וסופו לעוף ברוח. היו מוכנים לכל צרה ומטרד, תתכסו, תקשיבו לסיפור נחמד. נספר על בחורות, על נשק, על סמים, נספר על הדברים שאתם הכי אוהבים. ככה נראה אצלנו כל יום בחיים, זה זמן לבלגן. נתחיל בנימי, נים. קם בבוקר עוד לפני הקפה אני רץ, מסתכל על השעון בתוך דקה נלחץ, פקקים בגלגלץ קדימה למהר מהר, דופק שעון בעבודה עוד יום עובר עובר, יוצא להפסקה 5 דקות אני חוזר, חייב לרוץ כי מחכים לי במקום אחר, נכנס למכונית על יד המגבר, מוציא חבילה מדהים של שוטר, מחזיר חזרה, מסתכל בתמונה, מסמן מטרה, אחד רזה גבוה שני נראה מבזר, מתחת למושב מקוצר שני רימונים, עוד כמה ממתקים זה רק עוד יום עסקים, בטלפון על המשיבון הוא מפסיק בהצקות, כבר 3 יש לי ים בהודעות, ממספר חסוי לסיפור כיסוי לשלטונות, מחליט לא לענות, חוזר למיטה, מחכה לי נערה יפה, להירגע מערב של שתייה קשה, עוד חברה נעבור לסלון, אני השוטרת ואני ארנבון, עוד לא הגיע 9, מבקשות את החשבון, משלם והן חוזרות למכון, שם עליי חולצה ועוד קולון, ויוצא להתחיל את היום. בלעתי כדור ב-10-7 דקות, 10-40 וזה מתחיל לעלות, חוצה תאר ברכב, חותך בפניות, בדרך לחמי, הוא מסיים לי שיחות, בבקשת אנטיביוט ושלושה סוגי אבקות, קדח דרוך, יושבת הכפפות, הרב שלי פתוח, העיניים אדומות, במושב האחורי שתי זונות, שני בקבוקים של טקילה ושלוש כוסות, ועוד טיפות ממשהו שדפקתי בשוט. בינתיים, בצד השני של העיר, בחצי בבר עם בר, תמיד אותו סיפור איתה תמיד אותו דבר, מפרטטת עם כל דבר שזז, מקבל את הרגשה שהיא גם מפה רב אמר, 9-40 מסביבה 20 גברים בחורה, כבשה בן זאבים חברים את הכל, שני מרים איסס שמים עליה יד, אני נכנס מיד בקטורים עפים, העלומות פוחתות באמצע המכות, רק שהתחלתי ליהנות כל הזין בזווית עין, הסמוי מגבעתיים משאיר את הכוסית, זוחל אל המטבח מחפש את היציאה האחורית, מוק מחכה לי במכונית, חמי נכנס מדמם קלות עם אותו הסיפור על נשים ומכות, עולים על המהיר עודים אחרי תלילות, לסגור עניין עם אחד שלא שילם חובות, דיינו לרשום את המילים האחרונות, חותכים לרמלה כולי כבר הזיות, על הדרך המהירה לצרות ובעיות, עצירה בצד להעלים ראיות, 3:30 בשעות הקטנות רק בשביל להירגע, מדליק ג'וינט, צריכים לאסוף חבילה בצומת לוד, חמי כבר אמר זה ייגמר המאור. כבר הספקתם להכיר את הנפשות הפועלות? טיפוסים מפוקפקים שלא יגיעו לגדולות, זה לא צ'כוב פה, אפילו לא ידיעות, אבל בכל זאת ניתן עוד ליהנות. 5:00 בחניון, השעות האחרונות. המשימה בעיצומה, אני מוציא לפועל מקצוען, פועל על פי הנועל, הזמן שלי יקר, השניים האחרים יורדים מהמכונית, אומרים שהם ממהרים, הקטן הוא מדבר אליך מקרוב, שלא תצליח לעקוב, מיד אני קולט שהוא על משהו טוב, הגבוה יד ימין שלו בכיס של המעיל, אני מכיר את התרגיל, המצאתי אותו, אין לי זמן למשחקים, צריך לתפוס טיסה, קח את המזוודה, תן את הכסף, יאללה סע, סיבוב פרסה לשדה התעופה, משאיר את שני הבני זונות עם הפתעה קטנה. איך הוא ברח כמו מניה, כיפלנו את התחת, עושים עסקאות בעיניים סגורות, הכל סוכר, רוציתי סיגר, אבל האם הוא וחזר שמוקי אמר, חן, נפתח את המזוודה, תבדוק שהכל בסדר, בואנה, מה זה פה? אין פה כל הכסף, אולי התחתית כפולה? אחי, אתה בסרט, המזוודה ריקה, קיבלנו את הסנוקר, סרק, אתה שיקור, תראו מי התעורר, כולך בפצצות בקושי מדבר, איפה הרכב עם הזונות והפיות? הכל הסטט לך, נשאר רק פרנויה, תחזיק את המזוודה, נעשה פה דאבל צ'ק, אה, רגע, יש משהו, חלק מתפרק פה, מה זה? אה, כלום, זה רק שעון שמתקתק. רפי גינת אמר, החיים זה לא ממתק, התעסקת עם השבק, קיבלת קנק, אכלת אותה בגדול, אכלת אותה בענק, והלקח שתצטרך לזכור לאבא, זה לא לנהוג שיקור ולתת כבוד למשפחה. שלום ילדים.